לגשת לנשים ושתף חוקר אז ריקה הגיע תשום הלך משמיים התחילה לשירנו עם הגיטרה על היד המים הגיע עם גיטרה טורקית מפרידה איפה קלים דבר כזה פתו לחלון ידה השירנה כואב לעזוב, ואני בטוח, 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 אחזור לפה. אנשים מדהימים, חבר'ה, מה אני מדברת הרגשה קודם כל של בית, לא רק של מלון. תיארתי לעצמי שיהיה לי כל כך, כל כך כיף, במיוחד כי לא הכרתי את פספסין, וגם לא הכרתי את קובי, אז רציתי להגיד תודה רבה רבה לכם. אתם כיף, אתם יודעים לעשות את הדברים האלה ברמה הגבוהה ביותר, אני ממש... שמחתי לקחת חלק בכל ההפקה המטורפת שהייתה כאן. תודה רבה לך. מדהים, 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 מדהים. אחד החוויות, פשוט אי אפשר להאמין. כל פה, קודם כל, פינקו אותנו מאלף ועד תף בכל דבר. חשבתם פשוט על הכל, עד הפרטים הכי הכי קטנים, שזה ממתקים בטיולים, ושיהיה לנו פשוט כיף. אני חושבת שכל הבנות פה ממש התחברו אחת לשנייה. הייתה מדהימה. אם זה מבחינת האוכל, מבחינת חדרים, מבחינת הניקיון, מבחינת האטרקציות, היה מדהים, ואני בטוחה שאני אחזור לפה. רואים שיש פה מלא השקעה, מהצוות חשב על כל פרט ופרט. אני סופר נהניתי, לא היה חסר לי כלום, מהקונביץ עד לבריכה, ועד לטיולי ג'יפים, היה מדהים, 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 מדהים ברמות. תודה לצוות קובי. בית מלון היה מלא אטרקציות, קובי וטובי דאגו לארגן לנו. נהננו מאוד, הכל היה עשיר בתוכניות, השקעות, כמו שראיתם ודאי בסטורי שלי, של הבנות. תודה רבה, היה מקסים, נהננו מאוד. המלון היה יפה, באמת לא ציפיתי לכזה יופי של מלון, חשבתי שרק במיקונוס יש כאלה. האוכל היה טעים, גם כשר, גם טרי, גם מגוון. הצוות, היחס של הצוות היה מדהים, ודפנטלי לבוא לפה. ניהול משפעניות זה לא עסק לחובבים, זה תורה שלמה שצריך ללמוד אותה. המשרד של קובי כבר למד אותה ומלמד אותה, ולא ירחק היום שילמדו את הדבר הזה באקדמיה.